שלום לכל הסטודנטים בקורס דרכי הערכה מקוון. הרפרט הראשון יוצא לדרך. כבר מחר יהיה לכם את הרשימה החלוקה לקבוצות. תבינו מה המטלה שלכם בעקבות הלמידה. הנושא הראשון שלנו הוא מכוון, רפרט שאני מעבירה. המצגת כבר תוצג בפניכם, ואתם תצטרכו לענות על שאלה פוריה, וגם תבינו מה זה שאלה פוריה במסגרת הקבוצה. אז אנחנו מתחילים. הרפרט עוסק במושג רובריק, מכוון שהוא כלי עזר להערכת ביצועי למידה. בואו נלמד מה זה מכוון, ולאחר מכן נמשיך הלאה. אז ראשי הפרקים כאן מונחים לפניכם, יהיה דוגמה, אנחנו נבין למה זה חשוב. בואו נתחיל. מכוון בהגדרה שלו זה כלי עזר להערכת ביצועי למידה, כלומר להערכת הישגים של תלמידים, אבל רק הישגים שנבדקים על ידי כלי הערכה חלופיים. כלומר במבחן אין לנו בעיה, יש ניקוד, הדברים מאוד ברורים, אבל כשמדברים בעבודת חקר, בפורטפוליו, במטלת ביצוע, המכוון מהווה לנו כלי עזר כדי לתת ציון אובייקטיבי עד כמה שניתן. המכוון בדרך כלל אמור להינתן לתלמידים יחד עם המטלה החלופית. נתתם להם עבודת חקר, מצורף לזה מכוון. נתתם להם פורטפוליו, מצורף לזה מכוון. ואז המכוון מהווה מעין צ'קליסט. הם יכולים להסתכל האם הם באמת עשו את כל הדברים שהם צריכים לעשות, וכדי לא להכביר מילים, בואו נראה דוגמה למכוון, ונוכל להדגים את זה על מכוון נתון. רק נוסיף שהוא מארגן את הקריטריונים, ותכף נראה את זה. הנה דוגמה למכוון להערכת הרצאה המלווה במצגת. אנחנו רואים שיש לנו את המימדים, כן, אותם קריטריונים, אותם קטגוריות שאנחנו בוחנים. מימדים יכולים להיות תוכן ההרצאה, מבנה ההרצאה, ויש מימד שיכול להיות מחולק לקטגוריות, כמו שאתם רואים כאן. המצגת השיקופיות מחולקת לקטגוריה של תוכן, של גופן, של צבעים, של תמונות ואנימציה וכו'. אז אם אנחנו לוקחים מכוון בו אנחנו רוצים להעריך הרצאה שמלווה במצגת, יש לנו את המימדים, כלומר את המימדים והקטגוריות כאן לאורך, ויש לנו את נקודות הקבע שנקראות גם benchmarks או רמות ביצוע. המילה רמות ביצוע מאוד עוזרת. אתם יכולים לפגוש את הביטוי נקודות קבע, benchmarks ורמות ביצוע במכוונים שונים, תדעו שהכוונה היא לאותו דבר. מה רמות הביצוע כאן? מה נקודות הקבע? יש לנו עובר בהצלחה, עובר ולא עובר. בואו ניקח דוגמה, המימד של תוכן ההרצאה. אם זה עובר בהצלחה, מאוד מעניין, חדשני, רלוונטי. אם זה רק עובר, תוכן ההרצאה הוא רלוונטי במידה סבירה או חלקית, ואם זה לא עובר, לא מעניין, לא רלוונטי ולא מחדש. עכשיו, אנחנו קובעים כמובן את המימדים, ואנחנו קובעים את נקודות הקבע. זה מכוון שאני הכנתי. אם אתם הייתם מכינים אותו, הייתם עושים אותו קצת אחרת, וזה בסדר. רמות הביצוע, גם תמיד ניתן לשנות את המכוון. רמות הביצוע יכולות להיות מצוין, טוב, לא טוב. אוקיי? אנחנו יכולים לשנות את זה בהתאם למה שאנחנו רוצים. אז הנה דוגמה למכוון להערכת הרצאה המלווה במצגת. יש חלק שמתייחס מהמימדים להרצאה, יש חלק שמתייחס למצגת, והרבה פעמים כדאי להוסיף את התרשמות כללית כמימד, התרשמות כללית של מי שנותן את הציון, טובה מאוד, טוב או שזה דל. אז זאת דוגמה למכוון. יש לנו מכוונים באין ספור נושאים בכל המקצועות. איפה אנחנו משתמשים במכוון? כאשר אנחנו מדברים בכלי הערכה חלופי. תצפית, רפלקציה, פורטפוליו, מטלת ביצוע, עבודת חקר, ראיון וכדומה. יש לכם כאן קישוריות, דוגמאות למכוונים נוספים. אני לא אכנס כעת, אם תרצו אתם תיכנסו. זה נמצא במודל, המצגת הזאת תימצא במודל, ואתם רואים שגם במודל יש דוגמאות נוספות ביחידת הוראה מספר 4, שם אנחנו עוסקים במכוון. מה היתרונות של המכוון? למה הוא חשוב? כי בעצם הוא מצמצם את הפער בין הערכה אובייקטיבית לסובייקטיבית. הוא מפורט, הוא מאפשר שקיפות. נניח שנתתי עבודת חקר, אוקיי? איך אני אתן את הציון לעבודת חקר? ברגע שהתלמידים יודעים מה המימדים, מה הקטגוריות, מה דורשים בהם בכל רמה, בכל קטגוריה,
זה מאפשר לי לתת הערכה אובייקטיבית, אני מסמנת את הציון על המכוון, הם יכולים לראות איפה הם עובר בהצלחה ואיפה הם רק עובר, איפה הם מצוין ואיפה הם טוב או דל, אוקיי? בפירוש הדברים נראים לעין. זה מאפשר לנו לשאוף ליותר דייקנות בהערכה החלופית, כי אמרנו שחלופות בהערכה זה כל מה שהוא לא מבחן, כל אותם כלים שהם לא מבחן. והדבר המיוחד בחלופות בהערכה, שאנחנו בודקים בהם גם את התהליך וגם את התוצר. ותוצרים יכולים להיות שונים. אם נתתי עבודת חקר בביולוגיה על בתי גידול שונים, אז העבודות תהיינה שונות. אבל המשותף הוא כמובן בתי גידול, ואני רוצה לבדוק גם את התהליך של הכתיבה, של החקר, וגם את התוצר, וזה אפשרי לנו בהערכה חלופית, בעבודת חקר למשל, במטלה אותנטית ובכיוצא באלה. אז אם אנחנו רוצים לשאוף לדייקנות, כשאנחנו בודקים תהליך, המכוון הוא מצוין. תוצר אין בעיה, אם יש מבחן, אנחנו יודעים מה הניקוד, 80 מתוך 100, פנטסטי. אבל כשאנחנו מדברים על עבודה ואנחנו רוצים לתת ציון גם לתהליך, אז המכוון ממש דרוש. אנחנו רוצים להתמודד עם הבעייתיות של הערכה הוגנת ויישומית, כן? שאנחנו נותנים את הדברים על פי איזה שהם קריטריונים ולא לפי צבע עיניים וכדומה. זה נותן לפרופיל, זה נותן לסטודנט או לתלמיד איזשהו פרופיל של ביצוע. וכך הוא יכול לדעת איך לשפר בעתיד. למשל, כאשר אני מעריכה סטודנט במכוון, כשאני צופה בו בשיעור, הוא מלמד שיעור והוא צריך לקבל על זה ציון, אז יש מכוון, ובניהול כיתה הוא יכול לראות שהוא בסדר גמור, אבל במתן חיזוקים הוא עדיין דרוש שיפור, הוא באמצע. ובקשר עין, לא היה לו קשר עין עם חצי מהכיתה, אז זה הדבר שהוא ידע שהוא צריך לפעם הבאה לשפר. כלומר, מהבחינה הזו המכוון מאפשר הערכה מהצוות. בואו נראה מה יש במכוון. ראינו שיש את המימדים כמו קודם, תוכן ההרצאה, השיקופיות וכו'. ואמרנו שמימד יכול להיות מחולק לקטגוריות ואז הוא יותר מפורט. יש לנו, אני בכוונה פוסחת על הקריטריונים, אני מגיעה כאן לנקודות קבע, לציון, לבנצ'מרקס, לרמות הביצוע כמו שאמרתי, שזה יכול להיות טוב מאוד, טוב, לא טוב, עבר בהצלחה חלקית, לא עבר, השיג את המטרה, השיג חלקית, לא השיג וכו'. ובמפגש שבין המימדים לנקודות הקבע, מה שאנחנו ממלאים ברובריקות, זה בעצם הקריטריונים. אם תסתכלו למשל על המימד של תוכן ההרצאה, באותו מכוון שבודק הרצאה בליווי שקפים, בליווי מצגת, אז אם אנחנו מסתכלים על תוכן ההרצאה למשל, זה יהיה המימד, תוכן ההרצאה, נקודות הקבע היו עובר בהצלחה חלקית לא עובר, והקריטריונים יהיו התוכן, למשל, אם הוא עובר בהצלחה, אז הקריטריון יהיה כאן, רגע, אז הקריטריונים יהיו פירוט הרמה הנדרשת, למשל, מצב מיטבי, תוכן המצגת הוא ברור, הוא מובנה, אמצע הדרך, כן, אמנם ברור ומובנה, אבל אני יודע, אין רצף. ואם זה לא הושג, התוכן מאוד דל או התוכן לא ברור, אז זה כמובן יהיה בקריטריון מפורט. יש לנו שני סוגים עיקריים של מכוונים. יש לנו מכוון הוליסטי, שזה מכוון כוללני. יש בו רק את החלק המיטבי, מה אמור להיכלל מתוך הבנצ'מרק, רק את החלק של העבר בהצלחה או הטוב מאוד או המיטבי, כן? מה אמור להיכלל בתשובה. ואז זה הוליסטי, זה כוללני. ויש לנו מכוון אנליטי, שאת זה אני רוצה שאתם תעשו במטלה שלכם, כמו הדוגמה שנתתי בראש המצגת, שהוא מפורט יותר, כן? יש בו היבטים שונים של המהות המעורכת. יש מימדים מחולקים לקטגוריות, יש לפחות 3 רמות בבנצ'מרק, אוקיי? ובכל רובריקה, בכל קובייה מפורט בדיוק. אתם תראו בדוגמאות הרבות שיש לכם גם מכוונים הוליסטיים, גם מכוונים אנליטיים, וטוב שתעשו איזשהו תרגיל בהמשך ותדעו לזהות אותם. הנה תרגיל יישומי רשות. תיכנסו לקישור מכוון לערכת טיעון שנמצא
באחת השיקופיות כאן, ותעיינו בשלושת המכוונים ברשימה שיש לכם באחת השיקופיות, ותגידו האם הם הוליסטיים, כוללנים, הם אנליטיים, מאוד מפורטים, או אם הם ביניים. בסדר, ותנמקו. זה כדי להבין את החומר, זה בשבילכם, אם אתם רוצים תעשו. כלומר, מכוון הוא כלי להערכת ביצועי למידה, הישגים, בעיקר לכלים בהערכה חלופית, כי הוא בודק גם תוצר וגם תהליך, במשימות שהרבה פעמים אינן זהות. כיתה ג' המורה נותנת לתלמידים לעשות על עבודת חקר על בעל החיים האהוב עליהם, כל אחד בוחר בעל חיים אחר, כל תלמיד, אבל התוצר והתהליך יש דברים משותפים שבאים לידי ביטוי במכוון. המכוון יכול לבדוק כל אחת מהעבודות למרות שהן אינן זהות. אמרנו שהמכוון בנוי מממדים, כן, שמחולקים הרבה פעמים לקטגוריות, מנקודות קבע, אותם בנצ'מרקס, טוב מאוד, טוב לא טוב, וקריטריונים שזה המפגש בין הממדים לנקודות הקבע, אותן קוביות שאנחנו ממלאים ואנחנו מפרטים בהם מה בדיוק. ההיגדים בכל שלב מתארים בדיוק מה נדרש ומה רוצים לראות בפועל. רצוי לבנות מכוון בשיתוף עם התלמידים, בשיתוף עם הסטודנטים, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. המורה בא עם איזשהו מכוון, נניח הוא רוצה לתת עבודת חקר, והוא בא כבר עם איזשהו מכוון שהוא עשה בעצמו, אבל הוא לא מראה את זה לתלמידים, הוא בונה יחד איתם, ואז גם העבודה יותר מובנת, וגם האחריות שלהם על העבודה יותר טובה. זה בהחלט מבהיר את הדברים, לבנות מכוון בשיתוף עם תלמידים, ובכלל רצוי, גם כשמורים יושבים כמה ראשים יותר טובים מאחד, לבנות את זה ביחד, וגם כשסיימתם לבנות מכוון, לתת למישהו לעבור עליו, סוג של תקפות ומהימנות. המכוון עוזר גם לתלמיד, גם לסטודנט, לדעת בדיוק איפה הוא נמצא בתהליך של המטלה הלימודית. נכון, וכאן אני רוצה להוסיף עוד משהו, מה פירוש המילה מכוון, מאיפה היא באה, מם, ח', ו', ו', נון. המילה מכוון יכולה להיות ממחווה דעה, כן, אני מחווה דעה על סמך איזה שהם קטגוריות, קריטריונים, מימדים וכדומה, ובאנגלית זה נקרא רובריק', וזה הגיע ממערכת המכוונים של המכונית דווקא, כן? אותו בלינקר, אותה מערכת שעונים, דשבורד, שמראה לנו את הכיוון ימינה, שמאלה, כאשר אני מאותת, ולכן זה מכוון בחטא ולא מכוון בחף, למרות שהוא מכוון אותנו בכל המובנים. אז אני מסכמת, פירוש המילה מכוון היא או מחווה דעה, או מראה לנו איזשהו כיוון, כמו במכוונים באוטו. ועכשיו בואו נראה. סיכום השלבים בחיבור מכוון, אתם תעברו על זה לבד, זה נמצא במודל. שאלה פוריה. השאלה שאתם תצטרכו לענות עליה ברפרט הזה, מהו המכוון המיטבי לבדיקת הרפרטים בקורס? אתם תצטרכו בקבוצה לחבר מכוון, להעריך את הרפרטים, למשל, איך אני מעריכה שהמכוון הוא טוב, איך אני מעריכה שעבודת חקר היא טובה, חלק מכם יעשו על מטלה אותנטית, איך אני מעריכה שמטלה אותנטית היא טובה. כלומר, לחבר מכוון להערכת הרפרטים שאתם צריכים לעשות, כל אחד לבד שולח לראש הקבוצה, ראש הקבוצה מאגד את זה ושולח את זה לפורום, את הדבר הטוב ביותר שהוא יכול להוציא תחת ידיו. אני מציעה לכם לעבוד, קודם כל לרשום את כל המימדים שעולים על דעתכם, לסדר אותם באיזשהו רצף הגיוני. צריך להיות מינימום 5 מימדים, צריך להיות מינימום 3 או 4 נקודות קבע, כן, רמות ביצוע, ואני מאחלת לכם בהצלחה. אנא מכם קראו את יחידת הלימוד מספר 4, לפני שאתם שואלים שאלות, הדברים מאוד מפורטים ומאוד ברורים, בהצלחה ולהתראות.